הניצחון בכוח התפילה. רבי יעקב גלינסקי, זיכרונו לחיה עולם הבא, אומר דברים שכבר השמענו אבל ראויים להישמע שוב היום. איני יודע כמה זוכרים איזו עליצות, איזה שחרון כוח היו אחרי מלחמת ששת הימים בשנת תשכז, לפני 50 שנה. התרחבנו מן הסואץ ועד למבואות דמשק. שבנו אל הכותל המערבי, קבר רחל, מערת המכפלה והר הבית. שמעתם פעם על הר הבית? היום מדברים עליו מאוד בזכות המגנומטרים. ואומות העולם צועקים, אתם שנים את הסטטוס קוו. אתם הכנסתם מציאות של בדיקות, והמתפללים צריכים לעבור בידוק ביטחוני, זה לא ייתכן, זה שינוי הסטטוס קוו. טוב, מי שינה באמת? מי שירה בשוטרים וברח להר הבית והסליקו שמה נשק, דבר שלא היה לכאורה עד עכשיו, היה רק אבנים משם, סלעים, אבל עכשיו נשק חם. נו, הזכותה של כל מדינה, אם היא ריבון, ויש לה ריבונות, לשמור על עצמה ועל אזרחיה, ולעמיד מגנומטרים כמו בכל העולם כולו. נו, אז עשו את הדבר המצטרך, וכמה ערבים התחילו לצעוק, ואמרו, רבותיי, זה לא ילך ככה, יהיה פה שפיכות דמים, מלחמת דת, אין מה לעשות. לפני 50 שנה, המדינה ידעה שהצבא מאוד חלש, וללחם נגד 7 עמים, מדינות, מה בכוחנו? איזה מטוסים היו אז? מה היה אז? ופלא פלאות, תוך כמה שעות קורקעו כל מטוסי האויב, וששת הימים נגמרה המלחמה בניצחון על 7 עמים. עברו 50 שנה, אנחנו לכאורה הרבה הרבה יותר חזקים, פי כמה וכמה. אם במלחמה האחרונה שהייתה בלבנון, זה לקח 50 יום בערך. אז עכשיו אומרים, תוך 48 שעות אפשר להכריע את מה שעשו ב-50 יום. פאפאפאם, יא בביי. אבל מה תגידו לי עכשיו על זה שמגנומטרים החליט ביבי פיפי להוריד בעקבות הלחץ? עומדים ומתפללים שם המוסלמים, חרטה, אבל מתפללים כאילו, בשביל להפריע, באמצע הדרך, כמו בכל העולם. וזהו, הוא נלחץ, ואתם יודעים שביבי זה מר ביטחון, ביבי היו לו הבטחות, הוא יפרק את איראן, הוא יפרק את כולם, איי, איי, איי. אז יש מי שכתב עליו, כבר אתמול, קוראים לו הכתב אורי מסגב, מי שיוריד הלילה, הוא כבר ידע מראש הוא יוריד, מי שיוריד הלילה את המגנומטרים, הוא מי שחתם על העברת חברון לפלסטינים כפיצוי על מנהרת הכותל. הוא-הוא ששחרר את אחמד יאסין. הוא-הוא שהטיס את הנסיוב להצלת חלד משעל. הוא-הוא ששחרר יותר מ-1,000 מחבלי חמאס בתמורה לגלעד שליט לשכך מחאה חברתית. הוא שחתם על הפסקת אש עם החמאס שאיתו לא מדברים כדי להפסיק את צוק איתן. והוא ששילם פיצויים למשפחות משתתפי המרמרה. הוא מבין רק כוח, כי הוא כל כך חלש.
הוא מבין כוח, לא הוא בעל הכוח, הוא מבין כוח של אחרים, כי הוא כל כך חלש, מתקפל כל הזמן. אמרתי לו כבר מזמן, תלמד מסיסי, אל תהיה פיפי, אבל אין עם מי לדבר, אין עם מי לדבר. כבר מזמן הוצאתי קלטת שהוא לא מנהיג, הוא נהג, הוא הגה. נהג עם הגה, פעם מושך ימינה, פעם שמאלה, תלוי אם הימין לוחץ או השמאל לוחץ, ככה. זה נהג שמשתמש עם הגה, לא מנהיג. אבל זה המצב, זה המצב. איזה עליצות הייתה אחרי ששת הימים, יבאביי. שבנו אל הכותל המערבי, קבר רחל, מערת המכפלה. בראשותו החליטו אומות העולם שחברון לא שלנו, הר הבית לא שלנו, כלום לא שלנו. אפילו להוכיח את זה מהתנ"ך הוא לא יודע. והמדינה המצומקת שהייתה אז הפכה לפתע כבלון ענק, עד שמלחמת יום הכיפורים תקעה סיכה בבלון, וזה נקרא מחדל בראשותה של גולדה. טוב, הרב אידלשטיין, זכרונו לחיי העולם הבא, הזמין את הרב יעקב גלינסקי לעצרת הודיה ברמת השרון, זה מקום של חבר'ה קצינים וזה, בית כנסת של אנשי צבא קבע. נו, נסעתי. הגעתי והגבה ישר אמר, לא נהוג שרבנים נושאים כאן דרשות. שאלתי אז בשביל מה באתי? אומר, אתה יכול לעשות סימפוזיון, ערב של שאלות ותשובות. ולהיות מותקף כל הערב? לא תודה. אבל עליתי לבמה ואמרתי, דרשה אתם לא רוצים לשמוע, נכון? אבל סיפור אתם מוכנים. כן, כן, כן. פתחתי ואמרתי, בפוזנה, עירו של הגאון רבי עקיבא איגר, זכר צדיק לברכה, נעצה השכלה את לפיה, סחפה רבים, וערערה אמונתם של אחרים. בין הנפגעים היה התוקע הוותיק, משרבו הרינונים, העבירו הרב ממשרתו. זהו. הוא היה רפורמי, משכיל. הוא התעונן בפני משה לעיר. מה בשביל שאני שוחר קדמה, פסלני הרב מלתקוע בשופר, למרות שאני שומר תורה ומצוות? הסכים המושל שנעשה לו עוול ושלח לקרוא לרב העיר. הגיע ונשאל לפשר ההדחה. נענה הרב, אדוני המושל, אדם זה כפוי טובה. לא זו בלבד שלא הדחתיו, אלא העליתי אותו דרגה. אדוני המושל, תאמר לי, איזה יום הכי מקודש ליהודים? את זה גם המושל ידע. יום הכיפורים. ובכן ידע המושל, יום הכיפורים הוא היום הקדוש ביותר. והשעה הקדושה ביותר זה צאת יום הכיפורים. ואז מגיעים לפסגה אחרי תפילת הנעילה. ובפסגת הפסגות תוקעים בשופר. ובתקיעה הזו אנחנו מכבדים אותו. מה ככה פעל המושל? אלף סליחות, מתנצל שהטריחו את כבודו בשביל נרגנות שווא. קרא לתוקע שהדיח אותו והוכיח אותו על פניו, לא סיפרת לי שמינו אותך לתקוע בסיום התפילה החשובה ביותר ביום צומכם? התוקע לא ידע לצחוק או לבכות. איך יסביר לגוי שתקיעות ראש השנה זה מצווה מן התורה, בתקיעה בסיום הצום זה רק מנהג? הגוי לא יבין זאת. אז הוא בחר לענות לו, תשמע, אין להשוות, בראש השנה תוקעים 100 קולות, וביום הכיפורים רק תקיעה אחת. את זה הגוי יכול להבין. המושל חתם את השיחה ואמר, הבלים, השופר בידך, תתקע כמה שאתה רוצה.
ואז אמר הרב יעקב גלינסקי לאנשי הקבע, אני גם כן, השופר עכשיו בידי המיקרופון, ואני אתקע בו כמה שאני רוצה עכשיו. כולם חייכו, הסכימו, יאללה. אז אמרתי להם, כשגייס משה רבנו עליו השלום לוחמים למלחמת מדיין, הוא גייס 3,000 לוחמים מכל שבט, 1,000 למלחמה, 1,000 לתפקידי העורף, מה שאצלנו קרוי מפקדה, שמירה על הכלים וכו', ו-1,000 לתפילה. יש לי שאלה, עד איזה גיל משרתים בצבא? אז אמרו 40-50, המפקדים העליונים, ייתכן שיהיו בני 60. זה הזכיר לי, כשהגרמנים פלשו לרוסיה, נערך גיוס חירום, וגייסו גם בני 50 ו-60, בפטריוט, עיקר בן 70, ואמרו לו, סבא, מה נעשה איתך? שאל, אין בצבא אף אחד בגילי? אמרו, אולי יש איזה גנרל פלוני, אמר, דווקא מתאים לי. הכלל, רבותיי, יש לי שאלה. למה הפרישו שליש מהמגויסים להתפלל? יגייסו את כולם למלחמה ולהתפלל, התפללו הגמלאים מכל אל בעלי בתים. התשובה היא, רצו להשריש את ההכרה שהתפילה נצרכת למלחמה וצריכים את התורה והזכויות לא פחות מהלוחמים בפועל. הרב קוק אומר שיותר. שהלומדים תורה הם יותר מועילים למלחמה מאלה שנמצאים בקו הראשון. ואם לוקחים מהלוחמים ומעבירים אל המתפללים, רק מרוויחים. מי כבש את שכם? מי כבש את שכם? מי כבש? ויקחו שמעון בלוי איש חרבו, ויבואו על העיר בטח, ויהרגו כל זכר. הרגו 24,000 שכמים על מעשה דינה. אז כתוב בפסוק במפורש, ויקחו שמעון ולוי איש חרבו, ויבואו על העיר בטח, כי זה היה ביום השלישי בהיותם כואבים, מהברית שעשו להם, ויהרגו כל זכר. אבל רש"י מגלה לנו מה זה שכתוב, ויבואו על העיר בטח. בטח, היו בטוחים, במה היו בטוחים? בטוחים היו על כוחו של יעקב אבינו. ואכן ידע יעקב שבזכותו נכבשה שכם, בזכות זכויותיו ותפילתו, ולכן הוא מסר אותה ליוסף. ומה אמר לו? ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, בצלותי ובבעותי, אומר אונקלוס. דהיינו בתורתו ותפילתו, אומר רש"י. זאת אומרת, אני לקחתי, אני נותן לך. מי נותן? מי שזה שלו. ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, הוא קיבל את שכם, ואני לקחתי אותה מיד האמורי בחרבי ובקשתי. אבל כתוב במפורש, ויקחו שמעון ולוי איש חרבו ויבואו בטח ויהרגו כל זכר. אז מי עשה את זה? כן, אבל מה זה בטח? בוטחים בזכויותיו של יעקב, שהוא לקח מיד האמורי בחרבי ובקשתי, שזה בתורתו ותפילתו. אז רואים מי מנצח במלחמות? מי שיש לו כוח התפילה והזכויות. וזה פלא, שניים כובשים עיר, זה יותר מששת הימים. אבל לא אמרו שמעון ולוי, אני, אני, אני.
לא, הם באו בטח כי הם היו בטוחים בזכות אביהם יעקב. כל זמן שהיה רבי אלעזר המודעי מתפלל, נחל בר כוזיב הניצחונות. בהתחלה הוא נקרא בר כוכבה, אחרי שהחזיב נקרא בר כוזיבה. אז כל זמן שהיה רבי אלעזר המודעי מתפלל, נחל בר כוזיב הניצחונות נגד האויבים שהיו רבים לאין ספור. אבל כשמת רבי אלעזר המודעי, הוא הרג אותו, בר כוזיבה, נלכדה בטר ונהרג בר כוזיבה. שם רחם שחטו 8 מיליון יהודים, והדם הגיע עד צווארי הסוסים, נהרות עד הכנרת, 3 מילים. לא יאומן כי סופר מה שהיה שם. רצח עם. כל זה בגלל שהוא ייחס לעצמו את הכוח. אבל מי שבעצם ניצח זה רבי אלעזר המודעי. ברגע שהוא הרג אותו, גם הוא נהרג, וזה התוצאות של המלחמה על בטר. אז מה קרה כשהוא סיפר את המעשה האחרון? מה אמרו אנשי הקבע? הם מבינים, צ'יק צ'ק. מה הם הבינו? שמי? שרבי אלעזר המודעי, הוא התפלל, בזכות זה ניצחו. אז מה הם צעקו? אז מספיק אחד! אז מספיק אחד, די לנו באחד שהתפלל. או יעקב אבינו, או רבי אלעזר המודעי. אבל הם שכחו שהמיקרופון ביד של הרב יעקב גלינסקי. אז הוא ענה להם, אוי אוי אוי, כבודו שכח, מדרש מפורש שכח, גילו יודע. שנינו כאשר פגש רבן יוחנן בן זכאי באספסיאנוס בעת המצור על ירושלים, ביקש ממנו את שושלת הנשיאות, את יבנה וחכמיה, ורופאים שירפאו את רבי צדוק, שצם 40 שנה שירושלים לא תחרב. זה גמרא בגיטין נון וב. ועוד ביקש שבשעת הכיבוש יניחו לכל הרוצה לצאת שיצא, כי רוב בני ירושלים נלכדו כבני ערובה ביד הקנאים. היו שם גיבורים שאמרו שהם ילחמו וינצחו את המלחמה וכו' וכו'. ורבן יוחנן בן זכאי הבריחו אותו מתוך העיר, כאילו הוא מת. מפה זה המושג רבם דקרו. והוציאו אותו בחשאי, והוא עמד לפני אספסיאנוס, שהיה מצביא שצר על ירושלים. והוא ביקש ממנו 3 דברים. שושלת הנשיאות, שיהיה המשך לזרע בית דוד. יבנה וחכמיה, הוא לא ביקש 500,000 לוחמים, תרזנים. לא, הוא ביקש את אלה שהם חכמי יבנה, יבנה וחכמיה. ועוד דבר אחד, בקשה, תשמעו איך הוא מבזבז בקשה, מבזבז. במושגים של המבוזבזים. רופא שיטפל ברבי צדוק. מי זה רבי צדוק? הוא צם 40 שנה שירושלים לא תחרב. רבי צדוק במשנה, אתם מכירים. בשעת הכיבוש הוא מבקש גם שיניחו לכל הרוצה לצאת שיצא, כי רוב בני ירושלים נלכדו כבני ערובה ביד הקנאים. כשנכבשה ירושלים, שלח רבן יוחנן את רבי אליעזר ורבי יהושע שיביאו את רבי צדוק. וכשהוא הגיע, קם רבי יוחנן מפניו. תמה אספסיאנוס, מפני זקן כחוש זה אתה קם?
חכמים תיארו את מצבו הבריאותי של רבי צדוק, הוא היה שקוף. שקוף. אתה רואה את כל הורידים, בעורקים, בעצמות, הכל אתה רואה. מרוב צומות, 40 שנה הוא צם. הוא היה אוכל כמה חיטים על כל משניות שהוא היה לומד. קצת. ורק היה צם בשביל שהוא ראה מראש מה הולך להיות. אז הוא שואל אותו, מפני זקן כחוש כזה אתה קם? אמר לו, חייך, אילו היה בירושלים עוד אחד כמותו, ומספר חייליך היו כפליים, לא היית יכול לחופשה. שני רזים, אם יש, אתה עבוד, לא יכול שום דבר לעשות. אמר לו, במה כוחו גדול? ענה לו שהוא אוכל גרוגרת אחת, ולומד בכוחה 100 פרקי משנה. אתם שומעים? 100 פרקים של משנה על גרוגרת אחת. הרי לך שלפעמים די בתפילתו של אחד, כמו יעקב אבינו ורבי אלעזר המודעי, ולפעמים אין די בכוחו של אחד. הנה, רבי צדוק 40 שנה התפלל וצם לקראת הבאות, וזה לא הספיק. ולא די היה בתפילתו של רבי צדוק, אבל אם היה עוד אחד עמו, היה מונע את החורבן. בסדום, לדוגמה, בסדום, לא היה די בפחות מעשרה. אם יש 9, לא יספיק להציל את הערים. עיר אחת אפילו לא. אבל זה ודאי הכלל. הכלל הוא כזה. כמו שאומרת הגמרא במכות יוד, עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים. עומדות היו רגלינו במלחמה בזכות שערי ירושלים שעסקו בתורה. למה לא עומדות היום רגלינו בירושלים? כי מבטלים את היהודים מתורה ועושים נגדם כל מיני סנקציות וכל מיני גזרות, ומטילים עליהם ככה וככה וככה וככה, ורוצים להמעיט ולהקטין את הכוח הלומד עם כל מיני טיעונים כאלה וכאלה. לכן יהודים לא יכולים לעמוד בשעריך ירושלים. הגויים טוענים שזה שלהם הר הבית, ומעולם לא היה שם יהודי. ואפילו לעמוד עם טענה נכונה, צודקת, מוכחת, לא מסוגלים. איזה ביזיון. כל העולם יודע תנ"ך, כולם יודעים שאנחנו צודקים, העולם ממלא את פיו. יש רק נציגה אחת ל-United States of America, שם באום, שהיא היחידה, היילי, היילי, שהיא לפחות היחידה שיודעת להסביר את ישראל קצת, ולהגיד כמה זה טעות מה שעושים באום בכוונה, וכו' וכו' וכו'. ופה, הפה מלא מים. אז עומדות היו רגלינו במלחמה, מתי תמיד הצלחנו? בזכות שערי ירושלים שעסקו בתורה. ואל תספרו לי, אומר הרב גלינסקי לאנשי הקבע, אל תספרו לי, אני יודע שבמלחמת ששת הימים לפניה יעדו את כל שדרות רוטשילד, איפה שהייתה המחאה החברתית, ובזכותה נכנסו שני חברי כנסת לכנסת. אני יודע שיעדו את כל שדרות רוטשילד בתל אביב, ואת כל שדרות קרן קיימת, כבית קברות זמני ל-30,000 הרוגים צפויים במלחמה בששת הימים. כמה היום הם יודעים שעלולים למות במטח הטילים הראשון החיזבאללהוי? הם לא אומרים לכם.
אבל מדינת ישראל תמיד לוקחת בחשבון שאם תהיה התקפה רבתי מהסוג הזה, שזה ישבית את המדינה, דיינו, מטוסים, תעשייה, כבישים, שדות תעופה וכו' וכו', הם צריכים להיות צפויים לקבל גם פצצת אטום. כי ישראל כבר הכינה פצצת אטום בכמה אירועים, במצרים, במלחמת כיפור, כמעט ששלחו פצצת אטום על המצרים. ברגע שישראל תרגיש מאוימת באופן כזה וכזה, אז ככה אומרים המנתחים מהעבר ומהעתיד, שזה מה שיהיה. כי זו מדינה מאוד קטנה, מאוד קטנה, אין מרחבים אינסופיים פה. והיום לא מדברים על 1,500 טילים שאני אמרתי לפני שנים שישגרו לפה, כשאף אחד לא עיז לעלות על הדעת אפילו. היום אומרים שהמטח הראשון, זה החיזבאללה אומר, היא 4,000 טילים. אין לנו מספיק כיפות בשביל לפגוע בזה, וגם לא חץ א', ב', ג', ד'. אין לנו אפשרות להתמודד עם דבר כזה. סתם אני אומר לפי השכל שלהם, אולי מכה מונעת מקדימה, כמו שעשו בששת הימים, אולי תקטין את האפשרות של הפגיעות, אולי. אבל להיות ופיפי מפחד מאומות העולם, מה יגידו, מי יכעסו עליו וכו' וכו'. ואפילו לא השכיל בקדנציה של טראמפ, שהיה חם לעזור וכו' וכו', לא השכיל אפילו למשוך אותו כדי שאוכל לבצע את מה שהיה צריך לבצע והבטיח ולא קיים בכל התחומים. כבר היה מישהו שקרא לו שפניהו. נו, אז שואל הרב גלינסקי, אז מה גרם לניצחון המופלא בששת הימים? תורתם ותפילתם של בני הישיבות הקדושות. ואז הוא מספר, ירדתי מהבימה, הגבאי ניגש ואמר לי, אין מה לדבר, ניצחת. אז עניתי לו, ודאי, כי התפללתי. הניצחון תלוי בתפילה. פה לא מתפללים. לא, מישהו בממשלה קורא לתפילה? תראו הערפים. רק יש להם בעיה, קוראים לתפילה בהר הבית, קוראים לתפילה ברחוב, קוראים לתפילה. כל הזמן הם קוראים לתפילה, לא משנה. אם זה זמן תפילה, יש תפילה, לא תפילה, מה זה משנה? אבל הם הופכים את זה לדת. עכשיו לך תלחם עם דת. הם מיליארד 800 מוסלמים בעולם. הולך תתעסק איתם עכשיו. יש פה ריבון, בלי ריבונות. אתם יודעים למה? כי לא מאמינים בריבונו של עולם. אם אתה לא מאמין בריבונו של עולם, גם אם תהיה ריבון, לא תהיה לך ריבונות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה גוז בכל זה כל ישראל לפי כוחר בולם תרום סוד שנה אמור אדונו ופס למען סדגו יחדיל תורו יעדיר.